דקה לסיום המשחק בין מכבי רמת חן לבני יהודה תל אביב בליגת העל בכדורסל נשים. הצד המכוער של הספורט הרים את ראשו. אלכס הרדן, שחקנית רמת חן, הייתה מרוכזת בכלייה מקו העונשין, אבל השופטים ששמעו את הנעמות הגזעניות כלפיה מצד אוהדי בני יהודה הפסיקו מיד את המשחק. I actually wasn't unaware of it. I just thought they were trying to make me miss. It's actually my first experience with it, so I mean, luckily I didn't really understand everything, so it made it a little easier to take. גם בפעם השנייה שהרדן הגיע לקף חזרו הנעמות. המשחק הופסק והאווירה בין האוהדים ביציע התחממה. Sports court brings out the best and the worst in humans in general. I think a lot of fans are out of character. The people that they are when they're at work, they would never do that when they're not cheering for their team. And I think people just need to understand that the people who are playing the sports are still humans as well. יושב ראש בני יהודה ניסה לעצור את הקריאות, אבל המצב רק החמיר. אוהד בני יהודה פרץ למגרש ובדיוק כמו בשכונה פיצץ את המשחק. אין ספק שתופעות כאלה בספורט אין להם מקום, וחבל שזה קרה, וחבל שבעקבות תופעה כזאת אתה מקבל את הכותרות השליליות. שיר העליון, מאמנת רמת חן ושחקנית פעילה שנים רבות, הייתה צריכה בסיום המשחק להרגיע את השחקניות שלה. אני כבר הרבה שנים בכדורסל, ולא נתקלתי בסיטואציה כזאת בשנים שאני הייתי חלק מהליגה הזאת. אני בסוף המשחק הרגשתי צורך לאסוף את הבנות, ולדבר איתם ולהתנצל על הסיטואציה שקרתה. במשך כל הזמן הזה אין סדרנים, אין הבטחה. האוהד הפרוע עושה ככל העולה על רוחו, נעמד ליד השחקניות בלי מפריע. אפשר רק לתאר מה היה קורה אם במקום לבעוט בכדור, היה תוקף את אחת השחקניות. בכל משחקי ליגת העל לנשים בכדורסל מוצבים סדרנים, ככה מחויבות הקבוצות. והנושא הזה ייבדק באופן פרטני, גם במסגרת הליך המשמעתי באיגוד הכדורסל. ביום חמישי תעמוד קבוצת בני יהודה לדין באיגוד הכדורסל בעקבות האירועים האלימים והגזעניים. המשטרה התראה את החשוד והוא נלקח לחקירה, אבל את התקרית המכוערת זה לא ימחק.